היום הזה חזרנו את עדי גולדשמיט, בן 11, חולה במחלת ניוון שרירים. פגשנו כאן בשבוע שעבר, רגע לפני החלטת ועדת סל התרופות על הרכב הסל השנה. לגבי הדשא, אני שומע מילדים אחרים שהם מבינים שזה ניוון שרירים ושזה משפיע על השרירים פיזית. כאילו, האמת שלי יותר קשה לרוץ מלאחרים. וגם לפעמים קשה לי לקום מהרצפה לבד או לעלות מדרגות ולרדת. כשאתה בא לוועדת סל התרופות, איך אתה משכנע אותם או מה אמרת לחברי הוועדה? ספר לנו. אמרתי להם שזה לא הגיוני שמשפחה רגילה יכולה לממן דבר כזה. כי פשוט לא יאמן שאנשים צריכים לנסות להרוויח מיליון דולר בשנה. כך עדי בשבוע שעבר, ועכשיו אנחנו עם אמא של עדי, זיווה גולדשמיט, שלום לך. שלום. זיווה, שוחחנו עם עדי בשבוע שעבר, ממש ערב החלטת ועדת סל התרופות. קודם כל, מה שלומו? הוא בסדר, בשוק מהחלטת הוועדה. קיבל את זה מאוד מאוד קשה, כמו כולנו. קיווינו, התפללנו, ציפינו, ואיכשהו לא צלחנו את הישורת האחרונה בסל. את יודעת, כשדיברנו עם עדי, נדמה לי שהוא ככה המעיט בקושי שהוא מתמודד איתו עם המחלה הזו. תארי לנו קצת את היום-יום שלו. הוא ילד אלוף, הוא באמת, באמת, אני קראה הרבה ילדים עם הרבה מתנות, והוא ילד שממש לא מנצל את המצב שלו, לא מנגן על זה, לא מתלונן. עושה כל מה שהוא יכול לעשות לבד, הוא עושה. ואם הוא מבקש עזרה, זה אומר שבאמת, באמת הקושי שלו אמיתי ולגיטימי, והוא פשוט לא יכול פיזית לבצע את הפעולה, ורק אז הוא מבקש עזרה. אז באמת, לא יודעת, נגיד יש לנו מדרגות בבית, הוא לא יכול לעלות אותם כבר. לסחוב את התיק של בית ספר לרוב הוא מאוד מאוד כבד. כל מיני פעולות שלנו נראות מאוד מאוד מובנות מאליהם, הוא לא יכול לבצע. זיווה, ואת אומרת לנו שאת מתחייבת לתת לעדי את התרופה הזו שהעלות שלה היא 80,000 שקלים בשבוע, ואני שואל אותך, איך אפשר להשמיע את ההתחייבות הזאת? אני חייבת להגיד לך שאני הבטחתי לעצמי שאני לא אספר לעדי שתהיה תרופה, כדי שלא יתאכזב, עד שתהיה לי תרופה בידיים ואני אתן לו אותה ואני אראה שהיא עובדת. אבל מכיוון שנתקלנו בהמון סירובים, גם מחברות הביטוח, גם מקופת חולים, גם מהמדינה, גם מכל גורם אפשרי, הבנתי שהדרך היחידה היא בעצם לגייס כספים לטובת העניין. אז לא הייתה לי ברירה אלא לספר לו. וברגע שהתחלתי את הקמפיין הזה, ברגע שהתחלתי את התהליך, והוא מאוד מאוד ציבורי, אני לא יכולה להפסיק. אתה מבין, הילד הזה מחכה, איך הוא אומר, להיפטר מהדושן כל כך הרבה זמן. פעם הוא שמע שבטלוויזיה שתוך עשור מאמינים שימצאו פתרון. והוא חשב שעשור זה 10 ימים, והוא היה כל כך בהיי. וואו. וכשהוא הבין שעשור זה 10 שנים, הוא היה מרוסק. כן. אז באמת, הוא ילד כל כך טוב, הוא עושה כל מה שאומרים לו, הוא אוכל בריא, הוא אין לי שום תלונות לילד הזה. אז מה הוא מבקש סך הכל? לחיות? אם זה תלוי בי, הוא יחיה וכמה שיותר, ואני לא יודעת, מוכנה לקבץ נדבות ברחוב, אם זה מה שאני אצטרך לעשות, אני מקווה שלא, אבל אם זה מה שאני אצטרך לעשות, אני מוכנה בשבילו לעשות הכל. זיווה, ספרי לנו על ערב ההתרמה שמתוכנן ב-21 בינואר. באמת ביום ראשון, ה-21 בינואר, מתוכנן ערב מקסים באולמי אגמים בבאר שבע. יכבד אותנו בנוכחותו הרב חיים יוסף בצרי וראש העיר רוביק דנילוביץ'. ותהיה הופעה מלאה של הזמר ישי ריבו. אפילו עדי ממש מתרגש וכבר אנחנו, אני אגלה, מקליטים איזה שיר אחד שלו. אז הוא ממש ממש מחכה בקוצר רוח להופעה הזאת. ואני מזמינה את כולם לבוא, יש מקום לפחות ל-1,000 איש, ואני מאוד מאוד מקווה שהאולם יהיה מלא. אוקיי, זיווה, אנחנו רוצים קודם כל לשלוח מכאן איחולי החלמה לעדי, ולקרוא לכל מי שיכול לתרום ולעזור למען המטרה החשובה הזאת לעשות את זה, ואנחנו מודים לך מאוד על השיחה. תודה, תודה רבה לך, זיווה. תודה, תודה לכם.